שים של קלוד מוזיקה, של תופים נגיד, או סתם רעש שמשהו נופל, כוס נשברת, זה מוזיקה. תדרים הכל. למה זה יותר, זה מוזיקה בינינו ורעשים כאלה זה לא נגיד. אבל זה לא מנגינה כאילו. טוב, בואו ננסה לראות מההתחלה. מה זה מידודים שם? בואו ננסה לראות מההתחלה. מה השאלה? השאלה היא כזאת, למה יש מוזיקה שעושה לך טוב? יש מוזיקה שעושה לך יותר טוב, יש מוזיקה שעושה לך פחות טוב. למה? למה יש רעש שעושה לך טוב, יש רעש שעושה לך רע. למה? אז בואו ננסה להבין, איך ניגשים לשאלה? יש פה שני רכיבים בשאלה. את שניהם צריך לנסות להבין. מה הרכיבים? מהי מוזיקה? ומה השני? מה זה מוזיקה? מה זה טוב, מה זה רע? לא? נכון. מהי תחושה טובה, מהי תחושה רעה? מהי מוזיקה? ולראות החיבור בין ההגדרות שלהם. בואו נגדיר מוזיקה. בואו נגדיר טוב ורע. בואו נראה איך זה מתלך נחבר. אז בואו נתחיל מההגדרות קודם כל. אז מה אנחנו יודעים על טוב ורע? בואו נלך על טוב ורע. אם אתה מרגיש טוב, מה גורם לך להרגיש טוב? שאתה רוצה את המציאות. מה גורם לך להרגיש רע? שאתה לא רוצה את המציאות. זה כל הסיפור כולו. ואין בלתו. לא משנה, נזכרת בילדות, לא נזכרת, זה כל סיפורים. בסוף, אם חווית שאתה רוצה את מה שקורה, טוב לך. חווית שאתה לא רוצה מה שקורה, רע לך. זה לא משנה איך נסובב את זה, כי נזכרת, כי זכרת, כי אמרו לך, כי זה לא משנה. אם בסופו של דבר, בחוויה שלך חווית שאתה רוצה את מה שקורה, טוב לך. חווית שאתה לא רוצה את מה שקורה, רע לך. זה עד כאן סגור. עכשיו, מה שזה בעצם אומר, שכשאתה שומע מוזיקה מסוימת, זה מכניס אותך לחוויה שאתה רוצה את מה שקורה. כשאתה שומע מוזיקה אחרת, זה מכניס אותך לחוויה שאתה פחות רוצה את מה שקורה. בשני המקרים, אם הייתה מוזיקה שכשהיית שומע אותה, היית נכנס לחוויה שאתה רק רוצה את מה שקורה, או רק לא רוצה את מה שקורה, בשתיים היית נעלם. אם הייתה מוזיקה שעושה לך רק טוב או רק רע, לא היית קיים. כי אם אתה לא רוצה בשום פנים באופן את המציאות, אתה לא קיים. אם אתה רוצה את המציאות ב-100%, אתה גם לא קיים. שתיים, או שאתה מתאחד לגמרי, או שאתה נעלם לגמרי. בשתיים מקרים אתה נעלם. זאת אומרת שכל המוזיקות בעולם, אין שום מוזיקה שעושה לך רק טוב, אין מוזיקה שעושה לך רק רע. ודרך אגב, לכן אנשים גם מחליפים מוזיקה. כי אם אתה אוהב רק מוזיקה מסוימת, למה אתה מחליף? למה נגיד אתה שומע עוד סגנון? אם היא מושלמת, למה להעביר סגנון? בין כחוב... נגיד, קורה שאתה אוהב מוזיקה מאוד ושומע אותה כל הזמן, ואחר כך אתה נמאס לך ממנה. יפה, אם אתה מושלמת, איך נמאס לך ממנה? תכף נסביר גם את זה. זאת אומרת, אם היא עשתה לך טוב, למה עכשיו היא עושה לך רע? עכשיו, ודבר נוסף, גם כשאת שומעת מוזיקה מסוימת, הרבה פעמים, המוזיקה עצמה מורכבת מכמה סוגי מוזיקה. מה זה מוזיקה? מוזיקה זה רצף של צלילים, שרצף מסוים עושה לך טוב, אבל גם המוזיקה עצמה מתחלפת. כאילו, את לא באמת שומעת את אותו צליל עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. את מבינה? גם כשאת שומעת כאילו שיר, אלף פעם, השיר עצמו מורכב מאלף חלקים, ממיליון צלילים. אני מכירה מוזיקות מאוד קצרות של, נגיד, של שורה, של שני מילים. אבל השתי מילים האלה, יש בזה כמה צלילים, לא צליל אחד. נגיד, לדוגמה, נגיד, שאת נגיד עושה מנטרה. נגיד, את אומרת איזה מילה כזאת. איזה מילה נגיד? אום. נגיד, אום, נגיד, אפילו מילה אחת, אום. שני צלילים, צליל חזק, צליל חלש, צליל חזק, צליל חלש, צליל חזק, צליל חלש. לדוגמה, לא. אבל להגיד, אפילו מילה אחת, זה שני צלילים. אוקיי. עברות, צלילים. מה אתה אומר? אם אני נעלם. כאילו, אם רק רוצה, אז אתה אומר ש... תראה, אם הוא שמע מוזיקה, וזה עשה לו טוב, אנחנו יודעים בוודאות של 100%. בוודאות של 100%, שאם הוא הרגיש טוב, זאת אומרת שבאותם רגעים, הוא הרגיש שהמציאות יותר כרצונו מאשר פחות כרצונו. עכשיו השאלה היא, למה הצלילים האלה, גרמו לו להרגיש שדבר כרצונו או לא כרצונו. למרות שמי שחכם קצת מבין שבסופו של דבר אנחנו מתנקזים לשאלה של למה דברים עושים לך טוב ודברים עושים לך רע. בסופו של דבר זה כמו לשאול למה את אוהבת לאכול כזה ולא אוהבת לאכול כזה. כאילו בסוף זה מגיע לאותו שאלה כללית, למה אני רוצה דברים מסוים ולא רוצה דברים אחרים, זה אותו שאלה. ולפני שאני אכנס פנימה, בוא ננסה להבין, וגם לזה לא ניתן תשובה מוחלטת, אבל בוא ננסה להבין מה זה מוזיקה קצת. אז קודם כל ככה, אני אבל רוצה להסביר עוד טיפה את הקודם. מה שעשה לך טוב זה לא המוזיקה. לא, אני תרכז. היה לך טוב מזה שרצית את המציאות. זה ששמעת את המוזיקה, זה גרם לך לרצות את המציאות. נגיד שאתה אוכל במסעדה וטוב לך, לא האוכל עשה לך טוב. היה לך תחושה של הנאה בגלל שרצית את המציאות. האוכל במסעדה גרם לך לרצות את המציאות ואז היה לך טוב. אבל הטוב נובע מזה שרצית את המציאות, לא מהאוכל.
אם עשית איזה משהו ומאוד נהנית. כן, זה ההנאה לא נובעת מהפעולה, ההנאה נובעת מזה שרצית את המציאות. והפעולה גרמה לך לרצות המציאות. עוד נגיד, אם קרה לך משהו, עשו לך משהו והלך מאוד רע. לא היה לך רע מזה שזה קרה לך. נגיד, דוגמה, שורפים אותך באש, ורע לך. רע לך לא בגלל ששורפים אותך באש, רע לך בגלל שאתה לא רוצה לששורפים אותך באש. זה ששורפים אותך באש, זה גרם לך לא לרצות את המציאות, ואז זה היה לך רע. אבל הרע או הטוב נובע מאם אתה רוצה או לא רוצה את המציאות. זה ברור? לא, לא ברור. זאת אומרת, אתה אוכל במסעדה, אז אתה רוצה את המציאות. טוב פירושו, לא, טוב פירושו, מרגיש שרוצה את המציאות. רע פירושו, מרגיש שלא רוצה את המציאות. זה הפירוש. יש דברים שגורמים לך להרגיש שאת רוצה יותר, יש דברים שגורמים לך להרגיש שאת רוצה פחות. אבל לא הדבר עצמו הוא טוב או רע. הדבר עצמו גרם לך להרגיש שאת רוצה, להרגיש שאת לא רוצה. אבל הדבר רק שעצמו הוא לא טוב ולא רע, זה רק חתיכת אוכל. מה, כאילו, מה טוב ורע בזה? אוקיי, עכשיו בוא ננסה להבין מה זה מוזיקה. מה זה מוזיקה? מה זה מוזיקה? אז מוזיקה זה דרך האוזן, נכון? זאת אומרת דרך חוש השמיעה. עכשיו, ברמת העיקרון, אם אנחנו נגיד את האמת כפי שהיא, ברמת העיקרון, תסתכלו על הדרגות. לכאורה, יבוא מישהו ויגיד, מוזיקה זה רק יצירה קלאסית, ומוזיקה מזרחית זה בכלל המוזיקה, נניח. יבוא מישהו, תסתכלו על השכל שם הדבר, יבוא מישהו ויגיד, לא נכון. גם במוזיקה מזרחית זה, גם במוזיקה קלאסית זה זה, אבל גם מוזיקה מזרחית זה מוזיקה. זה מקיף יותר גדול. יבוא מישהו ויגיד, לא רק שמוזיקה מזרחית זה מוזיקה, אפילו שנופל כוס, משמיע צליל זה מוזיקה. אפילו שילד צועק זה מוזיקה. יבוא מישהו ויגיד, לא רק שילד צועק זה מוזיקה, אפילו שנופל כוס זה מוזיקה. עכשיו, יבוא מישהו ויקיף את זה עוד יותר, ויגיד, כל צליל שאתה שומע זה מוזיקה. זאת אומרת, גם מישהו מדבר לך, זה מוזיקה. יבוא מישהו ויקיף את זה עוד יותר, ויגיד, לא רק כל צליל שאתה שומע זה מוזיקה, אפשר להגדיר את זה אחרת. כל דבר שעובר לך דרך חוש השמיעה, זה מוזיקה. כל חוש השמיעה, אתה שומע משהו, גם אם אתה לא שומע כלום, זה מוזיקה של שקט. עכשיו מוכרים דיסק של מוזיקה שזה בעיקר שקט. כאילו, אתה קונה דיסק שיש בו שקט. אבל מה, למה אתה צריך לשלם על דיסק של שקט? כי את השקט הזה הקליטו באיזה כנסייה, וכאילו השקט של הכנסייה. ואז נכנסו לי לכנסייה, שמו, הקליטו את הסאונד, כשהיא ריקה, מדי פעם יש כזה חריקה של איזה דלת או משהו, מהרוח, וזה אתה שומע את מוזיקת השקט של הכנסייה. כן, מוזיקה מהחלל. ישימו לך על מיוט, ישימו לך על מיוט, ויגידו לך, זה מוזיקה מהחלל. זה מה שאם תהיה בחלל, זה מה שתשמע. היה מלחין שכתב יצירה שהיא הכל הפסקה, כאילו, הכל שקט. נכון. מלחין ידוע. יש גם מוזיקה של חרשים. אתה רוצה לדעת איך חרשים, מה חרשים שומעים מנסים, זה המוזיקה. תתחבר לחווה של החרשים. בכל מקרה, אז ככה, אוקיי. בעיקרון אפשר להגיד שכל מה שיוצא דרך, כל מה שנכנס דרך חוש השמיעה זה מוזיקה. ואם רוצים להיות יותר מתוחכמים, אפשר להגיד שלא רק כל מה שדרך חוש השמיעה זה מוזיקה, כל מה שנכנס דרך החושים זה מוזיקה. אם רוצים להקיף את זה עוד יותר, אז אומרים כל מה שנכנס דרך השכל זה מוזיקה. ובזה בעצם סגרנו את כל הדרגות של המוזיקה. בכל מקרה, זה כאילו, ראיתם איך הגענו מה, כאילו, איך מפשטים את הדבר. כאילו, מוזיקה קלאסית זה ביטוי של מוזיקה באופן כללי, שזה ביטוי של רצף צלילים, שזה ביטוי של צליל, שזה ביטוי של משהו שנכנס דרך חוש השמיעה, שזה ביטוי של משהו שנכנס דרך החושים, שזה ביטוי של משהו שנכנס דרך השכל. זה כאילו הרובריקה, המקיף האחרון. עכשיו, אז מה זה מוזיקה עוד פעם? מוזיקה, בעיקרון, מה שהוא מדבר על מוזיקה, הוא מדבר על רצף של צלילים, שהרצף של הצלילים הזה עושה לו טוב. רצף של הצלילים עושה לך טוב. עכשיו תראה, למה רצף של צלילים מסוים עושה לך טוב, ורצף של צלילים אחר עושה לך רע? למה? מה ההיגיון בזה? איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? אז תראה, מה שהיא אמרה, זו תשובה נכונה, אבל באופן יחסי. כאילו, בדרך כלל, מתחילים התשובה שלה, ואז שחוקרים את התשובה שלה, לא בדיוק מה שאתה, אני תשובה טיפה שונה, אבל שחוקרים את התשובה שלה, אז צריכים להגיע למוחלט יותר. אבל מה זאת אומרת? תראה, כל צליל, מוזיקה, מורכבת מצלילים. עכשיו, מה שחשוב פה זה לא רק הצלילים, זה גם הסדר של הצלילים. סדר של הצלילים זה. אבל לא רק הסדר של הצלילים. למה הסדר של הצלילים חשוב? כי הצליל מקבל את המשמעות שלו ביחס לצלילים האחרים. זאת אומרת, אם ישמיעו לך צליל בום, נגיד צליל של רעש חזק,
יכול להיות שאתה תירגע אם לפני כן הרעש יותר חזק, ואתה תלחץ אם לפני כן הרעש יותר חלש. זאת אומרת, הצליל כשעצמו הוא חזק או חלש ביחס לצליל אחר. זאת אומרת, אם נגיד משמיע לך משהו חלש, פתאום משמיע לך עולים בווליום, נשמע לך מסוים. אבל אם נגיד לפני כן היה חזק, ופתאום משמיע לך את הצליל הזה, יכול להיות שהצליל הזה בכלל ירגיע אותך. עכשיו, בסופו של דבר, הצלילים מייצרים אצלך תחושות מסוימות. עכשיו, התחושות נגזרות גם מהצליל עצמו, חזק, חלש, גבוה, נמוך, לא יודע, כל הפרמטרים שיש לצלילים, אבל לא רק מהצליל עצמו לכשעצמו, כי לכאורה תשמע רק את הצליל, אבל הרצף של הצלילים, זאת אומרת, הרצף של ה... כי בסופו של דבר, המשמעות של הדבר נגזרת מהיחסיות שלו. נגיד, אם כל יום היית בודד, ופתאום ראית, נגיד, את אשתך, נגיד, עושה לך טוב, מאוד טוב, אבל אם נגיד כל יום הייתם חברים, אתה רואה אותה, עושה לך פחות טוב, כי אין לך את הניגוד של הבדידות. עכשיו, זה יכולה להיות אותו פעולה, אז מה ההבדל? אתה אומר, לא, אבל ביחס לקודם זה שונה. אותו דבר בצלילים, זאת אומרת, או נגיד, אם ראית נגיד את אשתך כל היום, אז יכול להיות שבערב אותו סיטואציה כבר לא בא לך לראות אותה, אבל איך יכול להיות? כי הכל תלוי מה היה לפני. אם נגיד הייתה מאוד טובה ופתאום היא פחות טובה, אז זה עושה לך רע. למרות שאם היה לך לפני כן רע, ועכשיו הייתה עושה את הדבר, עושה לך טוב. זאת אומרת שבצלילים יש כמה רכיבים. קודם כל הצליל כשעצמו, אבל דבר שני גם היחסיות שלו, ביחס לצלילים אחרים. עכשיו, כל צליל מכניס אותך לתחושה מסוימת. כאילו כל צליל יש לו משמעות מסוימת עבורך. עוד פעם, וזה לא רק הצליל, זה גם הצליל ביחס למשהו אחר. עכשיו יש צליל נגיד שאומר לך תירגע, יש צליל שאומר לך תלחץ, יש צליל שאומר לך תאהב את המציאות, יש צליל שאומר לך אל תאהב את המציאות, יש צליל שאומר לך תשנה את המציאות, יש צליל שאומר לך תקבל את המציאות, יש כל מיני צלילים כאלה. עכשיו הרבה פעמים יכול להיות בן אדם שמה שמרגיע אותו זה נגיד מוזיקה טראנס, מה שמלחיץ אותו זה מוזיקה רגועה, איך זה יכול להיות? כי אם נגיד במצב החווייתי שלו, אתם דוגמה, אם נגיד במצב החווייתי שלו הוא מאוד נגיד דרוך, אז עכשיו יכול להיות כמה דברים, אם הוא דרוך והוא רוצה להירגע, יכול להיות שהמוזיקה הרגועה תרגיע אותו, אבל אם הוא דרוך והוא רוצה משהו הוא רוצה להרגיש בנוח עם זה שהוא דרוך, אז דווקא המוזיקה המרעישה תרגיע אותו. זאת אומרת, אם נגיד הוא בלחץ מסוים, והוא לא רוצה לברוח מהלחץ, זאת אומרת, הוא רוצה להרגיש בנוח עם הלחץ, נגיד לדוגמה, אתה עושה איזה פעולה, לא יודע מה, נגיד אתה עושה ספורט, ואם אתה תשמע מוזיקה מרגיעה, זה יצבן אותך. למה אתה רוצה לשמוע מוזיקה קצבית? כי אתה אומר, לא, אני רוצה שהמוזיקה תתאים למה שאני עושה. זאת אומרת, המוזיקה היא כאילו עושה לך סינכרון, היא כאילו בסוג של הרמוניה עם מה שאתה מרגיש באותו רגע. זאת אומרת, באותו רגע אתה מרגיש סוג של אני רוצה לשנות, רוצה לשנות, רוצה לשנות המציאות, אתה רץ. מה זה לרוץ? לרצות לשנות המציאות. אתה מנסה להגיע למקום אחר, אם אתה לא רוצה להגיע לשם, למה אתה רץ? אם אתה רץ מהר, זה אומר שאתה מאוד רוצה לשנות את המציאות, אני מאוד מהר רוצה להגיע לשם. עכשיו, יכול להיות מצב שאתה מרגיש רע מזה שאתה רוצה לרוץ. אז אומרים לך, תירגע, קח מוזיקה רגועה, תירגע. אז זה מרגיע אותך כי זה כאילו מביא לך את ההיפוך. אתה היית בלחץ, רצית לשנות, אז הביאו לך מוזיקה עם פחות שינויים, או עם שינויים אבל יותר נמוכים, ואז כאילו, גם בזה שכל, יכול בן אדם, שימו לב לשכל, יכול בן אדם שישמע מוזיקה, שאין בה הרבה קפיצות, היא שקטה, וזה לא ירגיע אותו. יכול להיות שכדי להרגיע אותו, אתה צריך לשמוע לו מוזיקה עם טיפה קפיצות, אבל שהם יהיו בגובה יותר נמוך. למה? כי זה כמו לבושים. כאילו אם נגיד הוא, יש לו נגיד בתוכו קפיצות כאלה, נגיד לדוגמה, ואתה רוצה להרגיע אותו, יכול להיות שאם תביא לו משהו, מוזיקה מאוד שקטה, זה יהיה היפוך גדול מדי. זה כאילו הפך גדול מדי עבורו, ואז הוא אומר, אני לא מתחבר למוזיקה הזאת, אבל אם אתה תביא למוזיקה שיש בה טיפה לחץ, אבל יותר רוגע, אז בצורה דרגתית הרגעת אותו, לדוגמה. נכון או לא נכון? אתה שם לב לזה יפה. אני אומר, אפילו מוזיקה רגועה, לפעמים כדי להרגיע את הבן אדם, אתה צריך לשמיע למוזיקה טיפה לחוצה, כדי שזה יתחבר למקום הלחוץ שבו. כי אם אתה תביא לו רק רגוע, זה היפוך גדול מדי. עכשיו. גם וגם. גם וגם. לעומת זאת יכול להיות בן אדם, שרגיד לך, לא, המוזיקה הזאת עדיין מלחיצה אותי, אני רוצה מוזיקה יותר רגועה. עכשיו, לעומת זאת יכול להיות בן אדם, נגיד, שהוא עושה פעילות, הוא דווקא רוצה שיהיה משהו שידרבן אותו לרוץ יותר מהר. אז ברגע שאתה מביא לו מוזיקה קצבית מאוד, אז הוא אומר, זה כרצוני,
כי המוזיקה נותנת לו תחושה של, של לרוץ, תחושה של לשנות. לדוגמה, עכשיו. עכשיו, אז לכאורה, מצאנו את התשובה. למה מצאנו את התשובה? עכשיו, כי זה קודם כל תלוי בצלילים. מה כל צליל אומר לך? צליל שמז... יש צליל של, של הפתעה. יש צליל של, של נגיד תאונת דרכים. יש צליל של שקט, יש צליל של ים, יש צליל... כל דבר, וזה קשור למה שאת אומרת, לדוגמה, נגיד, יש צליל שמזכיר לך ים, יש צליל שמזכיר לך התרסקות של מטוס, יש צליל שמזכיר לך תאונת דרכים, יש צליל שמזכיר לך פרחים. כל צליל מזכיר לך משהו אחר. ואז הצלילים האלה מתחברים לאיזה מוזיקה, וזה גם ביחסיות שלהם, במיקום של אותו צליל ביחס לשאר הצלילים. רק היחסיות. אין צליל אחד שיזכיר לך רוגע, זה תמיד רצף של צלילים. תראה, שום צליל בפני עצמו אין לו שום משמעות. כי ברגע אחד של צליל, זה רעש הוא תמיד ביחס למשהו. כי אם אתה תשמע רק את אותו צליל, לא שמעת כלום. על אף על פי כן תבנת על מה אני מתכוון. ואתה אני יכול להגיד לו, שמעתי צליל, שמעתי רצף של צלילים. עכשיו, לכאורה מצאנו את התשובה, נכון? מה מצאנו את התשובה? מצאנו שכל הצליל, אם יהיה יחס לצליל אחר, רק ככה אפשר להרגיש את החוויה. אוקיי, בית צליל שמזכיר לך משהו אחד, ומשהו זה עוצר לך תחושה של רוגע, צליל שמזכיר לך משהו אחר עוצר לך תחושה של לחץ. עכשיו, למה השאלה, למה התשובה הזאת היא בעייתית, לכאורה? גילינו את סוד הצלילים, או גילינו שבני אדם אוהבים צלילים בתדרים נמוכים ותדרים גבוהים שקר כלשהו. למה זה לא נכון באופן מוחלט התשובה הזאת? כי השאלה יותר עמוקה תהיה, אבל למה מלכתחילה צליל של נפץ מלחיץ אותך? אז אתה תגיד, מה זאת אומרת למה? כי צליל של נפץ מזכיר לך התפוצצות, והתפוצצות זה משהו שאתה לא רוצה. אז תהיה השאלה, אבל למה מלכתחילה אתה לא רוצה את ההתפוצצות? אז תגיד, כי אתה רוצה לחיות. שימו לב, בגלל שאתה רוצה לחיות, רק תראו איך המוח עובד, בגלל שאתה רוצה לחיות, אז פיצוץ מלחיץ אותך, כי פיצוץ גורם לך למות. בפיצוץ יש רעש של בום. ואז כשאתה שומע בום, אז המוח נזכר רגע, בום, מזכיר לי פיצוץ, מזכיר לי אפשרות למות, ואני לא רוצה למות, לכן הפיצוץ, לכן הרעש של הבום מלחיץ אותי. לדוגמה. או נגיד, יכול להיות, נגיד שמישהו, נגיד, יכול להיות אצלו הפוך, נגיד בום, מזכיר לו רעש של התפוצצות של בלונים, מזכיר לו מסיבה, ואז הוא אומר, ואני רוצה את המסיבה, נגיד. יכול להיות שזה מזכיר לו את שתיים, רק במינונים אחרים. נכון? אבל למה זה תשובה לא מספיק טובה? למה זה לא תשובה שסוגרת את הקוט המנגל? זאת אומרת, כן, אבל למה מלכתחילה הוא רצה או לא רצה את, את הדבר הראשון? כאילו, כי אם אנחנו רואים שזה צלילים מזכירים לך משהו, שאתה רוצה אותו או לא רוצה אותו, ולכן אתה מרגיש... הרי מה התשובה אומרת? התשובה אומרת ככה, למה אתה אוהב מוזיקה מסוימת, מוזיקה אחרת לא? כי הצליל מזכיר לך משהו מסוים, שאותו אתה רוצה או לא, ולכן אם אתה שומע, אם אתה נזכר בדברים שאתה רוצה, אז נהיה לך טוב. אתה נזכר בדברים שאתה לא רוצה, בתת מודע נהיה לך רע. לכאורה מצאנו תשובה, אבל למה התשובה לא, לא מספקת? כי השאלה תהיה, אבל למה מלכתחילה, יש דברים שאתה רוצה ודברים שאתה לא רוצה? זה כמו לדוגמה להגיד, למה יש בחורה שאתה רוצה, בחורה שאתה לא רוצה. למה אתה רוצה בחורה שנראית ככה ולא ככה? למה? כי הצבע שיער הזה מזכיר לך ככה. בצורת שיער הזו מזכיר לך ככה. והצבע העיניים הזה מזכיר לך ככה. וזה מזכיר לך ככה, וזה מזכיר לך, ולכן אתה רוצה אותה ולא רוצה אותה, נגיד. לכאורה מצאנו את ההסבר. אבל למה זה הסבר לא מלא? כי השאלתי, אבל למה מלכתחילה רצית את זה ולא את ההפך? ומי שרוצה את התשובה המוחלטת לשאלה למה מלכתחילה רצית את הדבר ולא את ההפך, צריך להבין את המציאות באופן כללי, למה בכלל דברים קיימים, למה דברים קורים, למה דברים משתנים. וזה כבר השאלה הכללית יותר. אבל יש גם דיאפזון שאנחנו יכולים לקבל את המוזיקה. מה יש? יש דיאפזון שאנחנו יכולים... מה זה אומר דיאפזון? דיאפזון זה כאילו... הצלילים בהגדרה. אוקיי. אבל יש, חוץ מזה, יש עוד צלילים שאנחנו לא יכולים לשמוע. זה רק בן אדם שמקבל את זה. מעניין מתי יבוא יום שתגיד שאנחנו כרגע עדיין לא יכולים לשמוע. למה אתה אומר שאנחנו לא יכולים? באופן מוחלט לא יכולים, או כרגע עוד לא יודעים איך? כאילו מכשיר של כרגע, או זה לא שומעת. למה נגיד לא יכולים? אולי יכולים ולא יודעים שיכולים. אם היית אומר לא שומעים כרגע, אמת.
נגיד לא יכולים לשמוע, זה כבר פירוש. יש אני לא שומע, ויש אני לא יכול לשמוע, זה שתיים שונים. יש אני לא שומע מה הוא אומר, ויש אני לא יכול לשמוע מה הוא אומר. אם אתה לא שומע, זה עובדה. אם אתה אומר אני לא יכול לשמוע, זה כבר לא בטוח זה עובדה. אולי אתה יכול לשמוע ואתה לא שומע בכל זאת. אולי אם תוציא את האצבע מהאוזניים ואתה תשמע. הבנתם את הכוונה? המערכת של האוזן לא מקוון על הצלילים האלה שיש בעולם. לא בטוח, אולי זה מעולם, יכול להיות, אוקיי. כרגע היא לא שומעת. אז מה אתה בא לומר בזה בעצם? שיש, חוץ מזה שאנחנו לא... יש חיה שיכולה לשמוע עוד צלילים. לא כל טיעון. כן, אבל מה זה אומר, נגיד, מה זה אומר אבל? בוא נחשוב על זה, מה זה אומר? בוא נחשוב מה זה אומר. בוא נחשוב מה זה אומר, בוא נחשוב מה זה אומר. זה כמו שהוא בעצם אומר שיש לך בחוש השמיע, יש לך טווח, שבעצם אתה שומע טווח מסוים, וכל הצלילים מסוימים, שאתה לא שומע אותם. כן, יש עוד. יכול להיות, אתה כאילו חירש לצלילים מסוימים. עכשיו, למה, מה השכל שבדבר? מה השכל שבדבר? אם היית יכול לשמוע את כל הצלילים, כל הצלילים בעולם, לא היית שומע כלום. למה? כי אז כל הזמן היית שומע את כל הצלילים הקיימים. יש נגיד אין סוף טווח של צלילים, יש בטווח הצלילים אין סוף. אם היו פותחים לך את המנגנון, שאתה בבת אחת שומע הכל. אז כל, עכשיו היה יותר גרוע, אני אסביר לך למה זה יותר גרוע מה שאתה חושב. למה? כי היית שומע את הצליל, אבל שומע גם את ההפך שלו. נגיד שאתה שומע בום, נגיד שאתה שומע בום, באותו רגע יש גם צליל הפוך. רק שאתה לא שומע את הצליל ההפוך. עכשיו אם היית במכה אחת שומע את כל הצלילים, ואתה שומע, לא שמעת כלום, כי שמעת הכל. זאת אומרת, בסופו של דבר החיים, הם בגלל שהגבילו לך את טווח הצלילים. אם אתה תשמע את כל הצלילים, זה כמו אם תרגיש את כל הרגשות, כל הזמן, לא הרגשת כלום. אם תדע הכל, לא, אתה לא יודע, אם אתה תדע במכה אחת את כל מה שכולם יודעים, לא תדע שום דבר. אם תהיה דובר את כל השפות ותדבר את כל השפות בבת אחת, לא תדבר כלום. לכן יש צמצום. עכשיו, אבל מה שאני מנסה לומר לו זה משהו נוסף, שבאופן עקרוני זה גם לא כל כך משנה כי הטווח שנתנו לך, כי בסופו של דבר יש טווח, זה טווח הצלילים שלך. אותו דבר טווח הראייה, יכול להיות שיש פה פילים, עכשיו אתה לא רואה אותם. אבל אם היית רואה אותם, לא היה לך שונה. היה לך עוד צורות כמו שיש קיר.